לא, עזוב אותי כבר אתה, ניק, תוריד את הרגל. מי חלאס? מה עשיתי לו משהו? מה אתה קופא? אבל זה לא נוח אני אומר לך. מה לא נוח? אתה עושה לי, בזמן הגעתי לך? הנה, אני שם את החיים. אבל לא נוח. לא הבנתי, אמרתי שאתה נשאר, זה לא אני חושב. למה אני חלאס? אתה לא שנסרי? לא. למה? אין לי מה לחשוב. שידע שלך יבוא ויעשה שלך. למה לא לחשוב? למה לא? קח. דבר איתו. מה? הוא יורד שיושב. אתה נוסע איתו? אמרתי באמת לך אני אחזור. גם חוזרים במוצ"ש. אז יש לך כסף קצת. כן, נוסע איתו. תשבו איתי אחרי זה. לי, אמא, אתה טמבל. מה, ישנת? הבאתי לו איזה... ניק, הבאתי לו איזה 20 שקל. ככה, הוא הביא לי איזה 5 שקל. הבאתי לו ככה. ככה, 5 שקל. תראה, אני צריך את זה. אתה... כן, סיפוס כזה. למה? איזה משחק זה? למה אתה? אתה עושה לו ככה. ככה, הוא קורא לי פיש. למה? עזוב אותו, ז'נה, זה לא יפה. כפכף טוב ואתה לא קורא לי, למה אתה מניה? שתוק כבר, צור. הסוללה שלי בזה, נגמר. לא בכבוד שלי, מה, זה דפוק למה שאני אצלם?